הסטטיסטיקה השישית המפריחה את טענות היסוד של הפמיניזם היא מדהימה ומזעזעת במיוחד ומחזקת עוד יותר את כל שאר הסדרה, והיא פרדוקס הפורנו האלים. כן, מה ששמעתם. מעשה שהיה כך היה, מדען דאטה לשעבר מגוגל, שמן הסתם הופך אותו למומחה בצלילה לתוך ביג דאטה, ששמו סת סטיבנס דוידוביץ', הוא דוקטור לכלכלה, קיבל גישה מלאה למסד הנתונים של אתר כנראה הפורנו הגדול בעולם, פורנהאב, לא שמישהו מכם מכיר, אני רק באופן כללי אומרת, וניתוח הביג דאטה הזו שהוא עשה, האמת שדאטה זה רבים, אבל זה נשמע נקבה, לא חשוב, על מאות מיליוני חיפושים ממסד הנתונים הזה העלה 3 סטטיסטיקות שפשוט קשה להאמין להן, אבל הן עובדה. מחזיקים חזק? חגגתם חגורות? טלפון של פסיכולוג מומחה בטיפול בנפגעי הלם ופוסט טראומה בהישג ידכם? אוקיי, על אחריותכם. 1. 25% מהחיפושים של נשים באתר הזה, כאמור אתר הפורנו הגדול אני חושבת בעולם, שהיו על פורנו הטרוסקסואלי, כי יש שם גם לסבי ועוד כל מיני, כלומר בין נשים לגברים, היו, שימו לב, קשורים באלימות כלפי האישה. אנחנו מדברים על חיפושים שנשים עשו. בסוגריים, אני לא יודעת איך הם וידאו ואם הייתה להם דרך לוודא שלנשים, פרט להזדהות עצמית שאנשים אני מניחה עושים כשהם נרשמים לאתר, סגור סוגריים. בכל מקרה, הבן אדם רציני, וזה פורסם בספר שיצר הד גדול, ולא שמעתי באף אחד מהמקומות ביקורת על העניין הזה. אז אני מניחה שמבחינה סטטיסטית הדבר הזה נבדק ותוקף. בכל מקרה, 25% מהחיפושים של נשים בפורנהאב היו קשורים באלימות כלפי האישה, בגרימת כאב לאישה פיזית, ואו השפלה של האישה רגשית. זה היה בשם הסרטון, הכותרת של הסרט או בתיאור שלו, ולא סתם אלימות. מדובר על כותרים של סרטונים עם תיאורים קשים מאוד שאין לי עניין לצטט, אני משאירה למטה כמה מקורות, מי שרוצה מוזמן לבדוק, כולל המילה אונס ואו בכוח על כל הצורות והצירופים האפשריים. זה לא פחות ממדהים, שלא לומר תמוה, שלא לומר מזעזע, ושוב, כמו שאמרתי בפרקים הקודמים, זה לא עניין מוסרי ואפילו לא מוסרני, זה עניין של קיומה או היעדרה של יושרה אינטלקטואלית בפמיניזם העכשווי, לעומת צביעות. זה עניין של מודעות עצמית לעומת אי מודעות עצמית. אם מותר להניח שרבות אם לא הרוב של המחפשות באתר הזה הן פמיניסטיות, האם אין פה נימה קטנה של צביעות כשרבע מהן, 25% מהן מחפשות סרטים עם אלימות כלפי האישה פיזית ואו רגשית? לדעתי זה פשוט לא יאמן. הממצא השני בצלילה לתוך הביג דאטה הזו הוא ש5% מהחיפושים של נשים באתר הזה, כאמור אתר הפורנו הגדול בעולם, פורנהאב, שהיו על פורנו הטרוסקסואלי, היו חיפושים של סרטים על סקס בכפייה ושלא בהסכמה. כלומר, הכי רחוק והכי הפוך עד כדי קיצוניות. לא רק ממה שהפמיניזם אומר, מדבר שגם רוב השוביניסטים יסכימו עליהם. ובטח ובטח מהמי-טו, המקדשת את ההסכמה, ובצדק רב, אבל הולכת הלאה לקיצוניות עד כדי אבסורד בלתי אפשרי, שמסרס כל אפשרות ליחסים בין המינים. אז מי-טו לקחה את נושא ההסכמה לקיצוניות שאינה עולה בקנה אחד, שאינה בהלימה עם ההתנהגות האנושית בכלל, ועם הדינמיקה של היחסים הטבעיים בין המינים בפרט. הדינמיקה של חיזור, של רומנטיקה, של משיכה מינית. כשאת אומרת לו למה את מתכוונת. אגב, דן אלמגור, משורר השיר, שינה חלק מן המילים בשיר הזה לאחר הפרשה המזעזעת של האונס בשומרת לפני שנים רבות, כי השופט חשין בפסק הדין שלו התייחס לשיר הספציפי הזה.
ללא קשר לפרשה המזעזעת ההיא, שירים שעוסקים בטנגו הגלוי והסמוי שבין המינים מעוררים שערה גם כיום, כל הזמן, כשברור שהכוונה שלהם היא תמימה במובן הזה שהיא משקפת מציאות ולא חס וחלילה כפייה או אונס. כך למשל אחד השירים הקלאסיים ביותר, Baby It's Cold Outside, שהוא שר בזמנו כבייבי קר בחוץ על ידי הטוב הרע והנערה, שאני לא יכולה לשיר אותו לבד כי הוא בשני קולות. השיר הזה עורר סערה רבתי בארצות הברית לפני כמה שנים, ב-2018 ליתר דיוק, ונאסר להשמעה. עד כדי כך טירוף המערכות הגיע, הוא נאסר להשמעה בתחנות רדיו ובשאר המדיה, כי כביכול הוא מקדם תרבות של אונס. אוקיי, אז היו לנו שני ממצאים לא פחות ממדהימים. השלישי מתוך הביג דאטה הזה הוא שההסתברות לכך שנשים הן אלה שמחפשות את הסרטים האלה משני הסוגים שציינתי, ההסתברות לכך שהן נשים ולא גברים הייתה פי 2. כלומר, 50% יותר נשים חיפשו את הנושאים הספציפיים האלה מאשר גברים. אתם מאמינים? דווקא פורנו שבו יש אלימות וחמורה כלפי נשים, לא שיש אלימות יפה כלפי נשים או כלפי כל אחד אחר, דווקא הוא זה שמושך נשים באופן דיספרופורציונלי לגברים. במילים אחרות, בעוד שהפמיניזם העכשווי כובש כל חלקה טובה בחברה, בתרבות, בפוליטיקה, במשפט, בכלכלה, בטח באקדמיה, וכל הזמן מדבר על העצמה נשית, אלה שצורכות את התוכן הכי מיזוגני ברשת, אלה הן מסתבר דווקא הנשים. הכינותי מראש פחתל שתוכלו לגרד את עצמכם מן הרצפה. שלא תגידו שלא השקעתי בעזרים טקטיים, מסלול רקורטן משובח. חיים, תדליק את האורות בבקשה. וזה מתחבר ישירות לשני הפרקים הקודמים בסדרה הזאת, הסדרה של המספרים המפריחים את הפמיניזם. דבר ראשון, הפרק על פרדוקס 50 גוונים של אפור. אם אתם זוכרים, בסוף החלק השני שלו, דיברתי על הסלבריטי לינה דנהאם שרוצה סקס קשוח, רף, שיש בו השפלה מילולית והפעלת כוח עליה עצמה, אבל מתלוננת על כך שהיא לא מוצאת גברים שיהיו מוכנים לעשות לה את זה בגלל תנועת המיטו שהיא חלק מן האושיות שלה. וכמובן היא פמיניסטית מובילה. אז אם היא אומרת את זה בריש גלי ובראש חוצות, מי יודע מה עם כל שאר הפמיניסטיות שלא מבטאות את זה בגלוי, אלא במסתרין של החיפוש בפורנהאב. הפרק השני בסדרה הזאת שרלוונטי הוא פרדוקס המשיכה הנשית. זוכרים? נשים נמשכות לגבר אלפא? למי שפספס, אני משאירה למטה את הלינקים. עכשיו, בעוד שהקישור לפרדוקס 50 גוונים של אפור הוא ישיר, הקשר של שלושת הממצאים האלה, רגע ציטטתי לפרדוקס המשיכה הנשית, הוא אחר. ואני רוצה להדגיש את זה, זו הדגשה חשובה. זה ממש לא אותו הדבר לחפש סרטונים על אלימות פיזית ואו רגשית, ואו אונס, ואו כפייה מכל סוג אחר, ולחפש את זה יותר מאשר גברים מחפשים את זה. זה ממש לא אותו הדבר כמו פרדוקס המשיכה הנשית. וחשוב להדגיש ולא לבלבל. פרדוקס המשיכה הנשית, וחזרתי חזור והדגש גם שם, הכוונה אינה למשהו אלים כמו פה, אלא פשוט לגבר אלפא, כאמור בונד, ג'יימס בונד, להבדיל מיו גרנט, המאוד שרמנטי ורומנטי ושנון אך המגמגם, השפוף, חסר ביטחון, שלא יעשה כלום בלי טופס הסכמה ב3 העתקים. האמת היום זה בצדק, אני מדברת ברמה העקרונית, כיום אני לגמרי ממליצה לגברים לא לעשות כלום בלי טופס הסכמה ב3 העתקים, ורצוי בנוכחות עדים, וגם סרטון שמתעד את ההסכמה, לא את היתר, את ההסכמה. יש קליפ נהדר עם לארי דיוויד, האחד והיחיד, אני אחפש אותו אם אני אמצא ואני אשים אותו למטה בדיוק על זה. אוקיי, אז רק שלא תהיינה אי הבנות, כל מה שאני מדברת בפרדוקס הפורנו האלים הפעם, הוא שונה לחלוטין מפרדוקס המשיכה הנשית. המשיכה לאלפא היא ביולוגית ברורה. לא מדובר על משיכה לאלימות, חלילה וחס. אוקיי, אז בחזרה לממצאים האלה.
אז מה עושים עם הפרדוקס הזה? עם שלושת העובדות הסטטיסטיות המדהימות האלה, מילולית, לא מדהימות, אלא מדהימות באמת. איך להסביר את זה? מאיפה זה בא? ממה זה נובע? ואיך זה מסתדר עם הפמיניזם העכשווי? כי ברור שזה לא. אז בואו נצא לדרך במסע הבלשי למציאת ההסברים לפרדוקס הפורנו האלים. אנחנו נצא למסע הבלשי הזה, אבל בדרך נצטרך לעבור כמה וכמה מהמורות. ראשית, מה שאני מניחה שהשדולה הפמיניסטית, איזו עוד יש והחוג למגדר יגידו, ורק בסוף נגיע למה שאני חושבת. ובכל הדרך הזאת אני מתכוונת לסתור אחת לאחת ולחשוף את פלונטר הסתירות הפנימיות של הפמיניזם בכלל והפמיניזם העכשווי בפרט, באופן כזה שיאפשר לנו לפרום את הפלונטר הזה כדי בתקווה להגיע בסיום למספר הסברים שאני חושבת שעשויים או עלולים להיות תקפים. אהבתם? הנושאים שאני מעלה פה נראים לכם חשובים? אז יש 3 דברים שאתם יכולים לעשות הרגע והם משמעותיים, אני לגמרי בונה עליכם. 1. אם אתם עדיין לא ברשימת הקשר שלי, הרשמו פה למטה. זו הדרך הטובה ביותר לעקוף את האח הגדול. לא כל המנויים שלי ביוטיוב מקבלים נוטיפיקיישנס, חלק כן, חלק לא, חלק איך לפעמים. זו גם תעודת ביטוח לעתיד אפשרי של מחיקת הערוץ שלי. כבר קיבלתי אזהרה אחת וב3 אזהרות הם פשוט מוחקים את הערוץ. עושים את זה לערוצים עם מיליוני מנויים, אז בטוח שלא תהיה בעיה לעשות את זה לערוץ הקטנטן שלי. ואז לא תהיה לי דרך ליצור איתכם קשר, אלא אם כן אתם ברשימת הקשר שלי, וזו מטרתה המרכזית. 2. הוספתי כפתורי שיתוף למטה ובצד, אנא שתפו הלאה. ו3. זה סתם בשביל הנחת שלי, תנו לי משוב, דברו איתי, הגיבו פה למטה, אין לי דרך אחרת לדעת שאהבתם, שזה היה משמעותי, מעניין, ראוי, נחוץ, ואתם כבר יודעים שאני קוראת הכל ומגיבה מהר, אל תיתנו להם לנצח. להתראות.